לפני מסעדת מרגרט. תדק, זה הכניסה. איפה מרגרט? מתחבא. מתחבא? מה מתחבא? לא, וואלה, איפה היא? אבו סידק. מרגרט, חבל על הזמן. קודם כל את מחזירה אותי ליוון. וואי, תשמעי, חבל על הזמן. תדעי לך שפעם ראשונה בחיים שלי שאני אוכל במיה. זה פעם ראשונה. כן, בזכותך. חבל על הזמן. פעם ראשונה בחיים שלי שאני אוכל במיה. וואי, מה זה טעים? מה זה, אני מפוצץ? תראה איזה בצדק. יא אללה. אתה אכלת את הבמיה עם האוכל. כן. יש לי עוד במיה. כן? זה משהו אחר. וואלה? יאו, זה... תבואי לשם, אני חייב. למה גם במסעדה שם עם הגן, אני יושב ביוון. תבואי לשם. כן, כן. בשביל זה שתיתי את האוזו. זה, תשמעי, אני אומר לך, זה ברכה לוויקטור, זיכרונו לברכה. זה ברכה. אני אומר לך, הפנתר השחור, האורגינלי שהיה, האמיתי. שלא קיבל תרומה. לא כאלה שעם הכספים שלהם שקיבלו. הכסף של המסעדה הלך לצרכים של העניים. זה, האמיתי, לא כמו אלה. לא כמו אלה שהפכו להיות לא יודע מה. זה אף פעם לא האמנתי בשטויות שלהם. כי היה להם כבר תורם. יש להם תורם. יש להם תורם, אתה מאמין? זה לא יאמן הדבר הזה. לא יאמן. הנה, תראה, בסדר? חבל הזמן. אני מביא לפה את אשתי, היא כל הזמן אומרת לי מסעדה יוונית, אמרתי חכי, הנה מסעדה יוונית. בוא'נה, אז תעצום לי את העיניים. כמה אתה עשית הסבבה? ואני אדבר איתך יעשו. אני מעלה את זה לפייסבוק. את באה לשם עכשיו, תבואי לשם. על הכיפק, תודה.